התחלתי. טוב, אז מה קורה חברים? היום אנחנו נשים סרטון שדוד שלי מצייר את העבודה של בוב ספוג וסקווידוויד וכולם, ויאללה. את האמת שכבר סיימנו לצייר, אבל תראו אותו צובע. יאללה. עכשיו אנחנו נמחק את כל השאריות של כל אלו ונחזור אליכם. טוב, אז חברים, תראו אותו קצת מוחק. אוקיי, סיימתי. נחזור אליכם. טוב, אז עכשיו הוא מתחיל לצבוע. תסתכלו. הנה. טוב, אז חברים, אני כמעט מסיים את החלק הזה. כמעט הוא מסיים את החלק הזה, אוקיי? ונחזור אליכם. יאללה. טוב, זו התוצאה הסופית. סתם, עוד לא התחלנו אפילו, יאללה ביי. טוב, אז חברים, תסתכלו, הוא צובע כאן. תראו. יאללה. אז חברים, הוא ממשיך עדיין לצבוע. תסתכלו. רק... גל, אתה מסתדר? טוב, תסתכלו אותו. צובע. אבל זה ייקח קצת זמן עד שהוא יצבע וזה. תסתכלו. תסתכלו מה הוא עשה בינתיים. יש לו כאן, אבל שמעו, כרגע במציאות ולא במצלמה זה נראה מטורף. יאללה, תראו. טוב, תראו, כרגע הוא לא מסתיר. עכשיו הוא עושה קצת עם צבעי עפרונות. טוב חברים, בינתיים זה נראה ככה. זה נראה רע מאוד, אז צריך להשתפר. כרגע זה נראה רע, אבל יש עוד מה לצבוע, ואולי אפילו עוד קצת לצייר. נכון ינאי? אולי נצייר עוד קצת. יאללה. טוב חברים. אוקיי, עכשיו אני פחות משקיעה בצביעה, אתם רואים? אבל בסוף זה יצא מטורף. בסוף זה יהיה מטורף. רצח. יאללה, תקלו. יאללה. עצר כבר, מה אתה מצא? יאללה חברים, תסתכלו. תסתכלו איזה... כרגע זה נראה די גרוע, אבל בסוף זה יהיה מטורף רצח. אני גם יוצא מהקווים, כי זה הסגנון של הציור שאני רוצה. אבל זה מטורף, רק שתדעו. אורי, למה אני לא כזה... מה? אורי, זה הגיוני בכלל? נכון, זה תמונה ויש את זה? זה הגיוני? אנחנו פתאום. טוב חברים, תסתכלו את זה עכשיו מקרוב באמת. תסתכלו פה איך אני יוצא מהקווים כמו מטורף. יוצא מהקווים כמו איזה משוגע. תסתכלו. למה הכל חום בסרטן הבריך? כן, למה הכל חום? בקושי יש פה אדום. אם כבר מדברים על צבעים, אין פה כמעט סגול. כן. אין פה סגול. יש פה קצת. יש פה סגול. יש פה סגול. בדיוק רציתי לעשות לך שקט והוא עושה לך שקט. אז אני לא צריך לעשות לך שקט. רגע, אורי. וואו. טוב חברים, אתם יודעים איך ציירנו את זה וזה?
העתקנו את זה פשוט מכאן, אבל את זה גם ציירנו ולא הראינו בסרטון, וככה זה נראה כרגע. שאנחנו מציירים וצובעים. זה בכלל ציירנו בתחילת המלחמה. כן, זה ציירנו בתחילת המלחמה. זה ישן. ממש. יאללה. תסתכלו. תסתכלו איך זה עומד להיראות. אבל כרגע זה נראה רק ככה. הנה, תזיז שנייה את היד כדי שאני אראה להם. תסתכלו, כרגע זה ככה. יעדי. טוב, אנחנו נמצא מיקום למצלמה ונחזור אליכם. טוב חברים, תקשיבו, כרגע זה רק על מעלה. יש פה דקלים כאלה. כמו בסרטן הפריך. כן, כמו בסרטן הפריך שאתם רואים בסדרה. ככה, אנחנו מנסים הכי קרוב שאפשר. מנסה, אתה לא עשית כלום. אתה מצלם. תגיבו אם לצלם זה נחשב. אם לצלם זה נחשב, אז תגיבו. נכון. נכון? זה קצת כזה ככה. כזה כתום. איפה זה? רגע, ורק שתדעו, בתחילת המלחמה הוא היה מטורף, וגם עכשיו הוא מטורף, אבל שם הייתי ממש. שם הוא היה גם מטורף. שם הייתי יותר טוב. שם הוא היה יותר טוב, אבל גם פה הוא טוב בצח. תסתכלו. והוא לא צייר איזה חצי שנה. טוב, הבדקתם קצת את הסרטון כדי להראות לכם לדור המלך שלנו. יאללה, תגיד שלום. טוב, אל תגיד. אבי, יש לשים מונינגר. טוב חברים, תסתכלו איזה מטורף, אנחנו עוד מעט נסיים. פשוט פה נצייר איזה כוכב כזה, ואם נספיק נצייר כאן את כל זה. רק אם נספיק, אולי גם לא נספיק. מה? יו חברים, אתם לא מבינים איך זה נראה, תסתכלו. וואי. לא נראה לי כל כך יפה. כן, זה סבבה. יש לנו עוד קצת לצייר וזה, אבל אולי גם בסוף הסרטון נראה לכם גם ציורים שהוא צייר. טוב חברים, תסתכלו אותו. עכשיו הוא מצייר כאן. אני כרגע לא מבין ממש מה הוא מצייר, אבל עוד מעט שהוא יסיים אתם תראו וזה יהיה מטורף. רק שתדעו. יאללה. אבל אני עוד מעט אשם את השירים. חברים, תסתכלו איזה מטורף זה. זה לא מטורף עד כדי כך. טוב. חבר'ה, אתם רואים את הילד הזה? כאן עם הטלפון? אז הוא צייר את זה, שזה פטריקס. תסתכלו. דור, תמשיך לשים שירים. זהו, הוא צייר פטריק מטורף. זה דור עושה לכם פרצופים, ואני גם אוהב לעשות פרצופים. יאללה, בואו נחזור עכשיו לינאי. עכשיו הוא גוזר כאן. תסתכלו איך הוא משקיע. ואגב, תשימו
ולייק והכל, ואנחנו משקיעים בסרטונים האלה. טוב, אז תקנו. אז החלטנו לשים לפעמים שירים. עכשיו אספו כדי להעיף את כל המחיקות. תסתכלו איך הוא משקיע בזה. תסתכלו את זה. זה נראה כרגע מטורף. וזוכרים שמקודם אמרנו לכם זה נראה גרוע וזה, אבל עכשיו זה מטורף. תראו. תסתכלו. למה אני רוצה לשים סרט? יאללה. החלטנו לשים כאן קצת שירים של ישראל. שתדעו, גם ככה ישראל מקפקפת את חמאס וכל מי שמנסה. נכון ינאי? מה אני אגיד? כן. היא מקפקפת את כל מי שבא להציק לישראל. אם ראיתם בחדשות איזה פיצוצים ישראל מתחילה לתת, אז תגיבו בתגובות. הם נותנים פיצוצים מטורפים. אגב, ישראל זה אנחנו, אם לא ידעתם, הייתם חייבים לדעת את זה מזמן. ישראל הטבע. אוקיי, וזו התוצאה הסופית. תגיבו אם דומים. אם שתיהם דומים, תגיבו. טוב, יאללה ביי.